חברים, תקשיבו, אני קמתי בווייב שאני חייבת לעשות סדר. אז יאללה, פרק 4, והצטרפו אליי, סדרו איתי. ממש כמו דדדדדדדדור, סתם לא. עושים סדר. לא מצחיק. אז היום אנחנו סוף סוף הולכים לסיים את שלב אחד, שזה כל העניינים של הביגוד. איזה כיף, אני חיכיתי לרגע הזה שנעבור כבר לשלב 2, כי כמה אפשר למשוך את זה. אז אנחנו עכשיו הולכים לסדר את התיקים, את התכשיטים ואת האביזרים לשיער, כי לפי מה שהבנתי גם הדברים האלו נחשבים לביגוד, כאילו אנחנו מאבזרים את עצמנו באקססורי שזה כל הדברים האלה. וואי, איזה לא אסתטי הבלגן הזה. אתם זוכרים בסרטונים של פעם שכזה הביוטריות, גם אני הייתי ככה, יושבות מול המצלמה ואומרות היי חברים, ומאחור הרקע כל כך מושלם ומסודר, זה נראה כזה פינטרסט, או בזמנו זה היה בכלל טמבלר. עכשיו זה ממש לא. אלו כל התיקים שלי, והאמת שבהרבה מהם אני לא משתמשת. אני לא צריכה פשוט כל כך הרבה תיקים. אוקיי, הדבר הראשון שכמובן שאני שומרת זה הפאוט שלי, זה המרץ שלי, בני החמדמד עם סקטבורד. האמת שאני משתמשת בזה בעיקר כשאני לא צריכה הרבה דברים. אגב, אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, נגיד את הפאוץ' או כל דבר אחר, אז תמיד אני שמה בתיבת מידע למטה קישור, משהו שאני לא אשמור. וואי, אני לא יודעת, זה קשה. זה מסוג הרגעים האלה שאני צריכה מישהו שיהיה לי ככה על הראש ויגיד לי, לא, מיכל, את צריכה להיפטר מזה, כי אני לא יכולה לשמור את כל מה שעושה בי אושר. אני צריכה גם ללכת לפי שיטת המינימליזם, מה שאמרנו. אוף, מה אני עושה? איך אני עושה את זה? אני לא יודעת. אוקיי, מה הכי פחות עושה בי אושר? לא יודעת. מצאתי עותיק. אוי, עכשיו זה יהיה עוד יותר קשה. שומרת, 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 שומרת. או, סוף סוף. למרות שגם אותו אני אוהבת, אני חייבת להתחיל להיפטר מדברים. התיק הזה עדיין במצב ממש טוב. וואו, חרשתי עליו ברמות מטורפות, לרמה שכבר תראו, הוא מתקלף. רק חיצונית הוא נראה במצב לא טוב, ואני כבר פחות אוהבת את הסטייל שלו. הצבע הזה, פעם אהבתי את זה, היום אני לא אוהבת. תורמת אותו. שומרת. שק כזה של מיקי מאוס, לא שומרת. וואלה, הארנק כזה הוא יפה, אבל אני לא משתמשת בו בכלל. הוא לא עושה לי אושר, אני לא אוהבת את זה שאין לו רצועה. תורמת. שומרת. או, שומרת, ברור. יואו, יש לי אותו כל כך הרבה שנים. רואים שהשתמשתי בו הרבה. היום אני כבר לא משתמשת בו. והוא עדיין במצב אש על הגולש. קיצר, תורמת. וואי, תקשיבו, זה התיק שאני הכי חורשת עליו, ומרוב שחרשתי עליו בשנה האחרונה, הריץ' רצ'ה הגדול נדפק לי, והוא לא נסגר יותר. עם כל האהבה שלי, אני לא אמשיך להשתמש בו, אז אני לא שומרת. נראה לי ששומרת. וואי, אני לא משתמשת בזה בכלל. למרות שזה ארנק ממש יפה, אבל כמו שאתם יודעים, הארנק שלי זה זה. זה החוגר של ניקיטה מהצבא, כי החוגר שלי כבר נהרס מזמן, כי אני יותר פזם. אני מסתפקת בארנק הזה, אין לי שימוש בו. אתם מכירים את זה שאתם שומרים משהו שהוא חדש ואתם בטוחים שיום אחד תשתמשו בו לאיזשהו אירוע? אז זה מה שקורה לי רוב הזמן. הנה למשל זה ועוד מיליון דברים אחרים, נגיד בגדים. אתם רואים שלא השתמשתם בזה שנים על גבי שנים? זה הזמן להביא את זה למישהו. באמת, חבל שזה סתם יישב להיות בארון. אני מבינה את הקטע שזה מבאס שהוצאתם על זה כסף, אבל עדיין עדיף לפעמים לשחרר. להגיד, כמו שמרי אומרת, תודה רבה ארנק, לא לא שירתת אותי בכלל, לא נגעתי בך אפילו לא לשנייה חוץ מעכשיו. אז לך לך לדרכך, מישהו אחר יאהב אותך. שומרת. למה התהליך הזה קשה? אני לא חשבתי שזה יהיה ככה קשה.
הפסקת אוכל. אני לא יודעת אם זה לגיטימי לאכול ארוחת בוקר בצהריים, אבל לא אכפת לי. עכשיו השעה 3:52. אם עד עכשיו אתם נהנים מהסדרה הזאת, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ הזה. למה זה חשוב להפעיל פעמון? לא שאלתם את זה, אני בטוחה. ככה תקבלו התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אגב, אני לא אומרת סתם שאני אשמח שתפרגנו בלייק, זה פשוט עוזר לקדם את הוולוג. אופה. אוי, נשבר! לא! למה? יצא לי חביצה, אפשר לומר. תכלס לא אכפת לי, העיקר זה אכיל. שאלת הוולוג, מה אתם מעדיפים? חביתה, בצד עין או מקושקשת? אגב, מעניין אותי לשמוע אם אתם נהנים מהסדרה הזאת. אני חייבת להגיד שזה בין הדברים שאני הכי אוהבת לתעד. את כל הסידור והארגון, זה משהו שגם עושה לי טוב לנשמה, כאילו... זה נשמע מה זה פלצני, אבל ברגע שאני מסדרת, בגלל שכמו שאתם יודעים אני בן אדם מאוד מבולגן, זה פשוט עושה לי סדר בראש. ימי. סיימתי. וואי, ראיתי את טל כהן מכינה שוקו בכוס יין. וזה נראה מה זה פנסי. זה מוזר, אבל יש לזה קטע. ווואלה. יאללה, לחיים ולממון ושנשמח המון. טעם החיים. עכשיו יהיה לי יותר קל לחשוב על בטן מלאה. זה תיק מעולה, הוא סופר חדש כמו שאתם רואים, עדיין לא יצא לי להשתמש בו, הוא של ג'סטין ביבר. בא לי שבליברית תקבל את התיק הזה. אני לא משתמשת בו. יש לי כבר. תיק לנייד. קטן ונוח וזה מהאוניברסיטה שלי. אני אלך על הפחות פנסי, והפנסי אני אתרום. באמת שהשתמשתי בו כל כך הרבה פעמים. הרצועות עוד שנייה יוצאות מהמקום, וכבר יש כאן חור. אוף, אני אוהבת אותו. תודה רבה ולהתראות, די. אני הולכת גם להיפטר מהתיק הזה של פיקאצ'ו. איזה חמוד הוא. יאה! אני אביא אותו לאחיות שלי. יעל וסיוון, יש להן בובת פיקאצ'ו, והן מתות על פיקאצ'ו. התיק הזה מאדידס, הבאתי אותו לניקיטה והוא לא משתמש בו. נראה לי גם את התיק הזה אני אתרום. הוא במצב מעולה. פשוט אני פחות אוהבת תיקים שהם תיקי צ... צעדות כאלה. הוא שקוף, ואני לא אוהבת כשאפשר לראות מה יש בפנים. וגם בקושי אפשר להכניס לכאן דברים, אז לא שומרת. אלו כל התיקים שאני שומרת, סך הכל 13 תיקים. ואלו כל התיקים שאני תורמת, סך הכל 11 תיקים. וואלה, אני גאה בעצמי שנפטרתי כמעט מחצי תיקים. אז עכשיו אני הולכת לעשות סדר גם בתכשיטים. אני במלא מהם לא משתמשת. אנחנו הולכים עכשיו להיפטר ממלא דברים. כמו ששמתם לב, אני פחות בן אדם של תכשיטים. יש לי איזה כמה תכשיטים שאני אוהבת לשים ביום יום, והם הקבועים שלי, אבל באופן כללי, אתם רואים, אני עכשיו בלי כלום. נעשה כאן קצת בלגן. אופסי. רק מלהסתכל, אני כבר יודעת שזה הולך להיות כנראה הכי קל מכל המסע. אוקיי, אז אלו כל האקססוריז והתכשיטים שלי, אז יאללה, בוא נתחיל להיפטר מדברים. זה ממש יפה, אבל אני פוחדת מהגילים ארוכים, אני מפחדת שפתאום מישהו יבוא וחלילה יתלוש לי אותם, או, זה נשמע, זה עושה לי צמרמורת. אני אוותר. אז כל אלו התכשיטים שאני הולכת לתרום, וכל אלו התכשיטים שאני הולכת לשמור. כמו שאתם שמים לב, אני הצלחתי להיפטר באמת ממלא תכשיטים, שמרתי לעצמי הרבה פחות. כל התכשיטים כאן במצב מעולה, חלק מהם אפילו בקושי... ענדתי. רוב התכשיטים שאני תורמת אותם הם באמת לא מביאים לי אושר, או שהם פשוט פחות איכותיים, כאילו, וגם פחות נוחים, ואני שונאת כשמשהו לא נוח לי, או שנגיד זה כבר לא הסטייל שלי. נגיד פעם שרשראות ענקיות כאלה עם צבע היו ממש הסטייל שלי. היום אני פחות אוהבת דברים שהם כאילו גסים, אני יותר אוהבת דברים כאלה
שהם עדינים, שהם לא בולטים יותר מדי. סך הכל אני הולכת לתרום 42 תכשיטים, ואני שומרת לעצמי 26 תכשיטים. עכשיו זה אוסף הסקרנצ'יז וכל הקישוטים לשיער. יהיה לי קשה להיפטר מזה, כי אני מתה על סקרנצ'יז. כמו שאתם שמים לב, הרוב מכאן זה גומיות לשיער. בתכלס, יש לי תמיד איזה גומיה שאני הכי הרבה משתמשת בה. לא צריכה. אוקיי, בול. אז אלו כל הסיכות וגומיות שאני הולכת לשמור לעצמי. החלטתי לשמור רק את הדברים שאני באמת אוהבת ושיש לי שימוש יומיומי איתם. וכאן אלו כל הגומיות, בעיקר סקרנצ'יז וגם סיכות, שאני הולכת לתרום. כמו שאתם שמים לב, אני נפטרת מהרבה יותר. מוש מוש, אנחנו סיימנו חברים את שלב אחד סוף סוף, איזה כיף. טוב, אני וניקיטה בדייט. בוא נעשה, זה הצ'ופסטיק הכי מוזר שהיה לי. הזמנו קולה ופוקי כל אחד. יש גם מוצ'י בטעם שוקולד. מטעם את המוצ'י. זה כאילו קינוח יפני נראה לי. נראה ככה, והוא ממש קפוא, כי בפנים יש גלידה בטעם שוקולד במקרה הזה. והמסביב זה בצק נמתח כזה, כמו גומי. ככה זה נראה מבפנים. אוי, קפה לי המוח. איך מערבבים פוקי. סוגרים ולשקשק. וככה נראה הערבוב המושלם. בתיאבון. ימי, כמה חיכיתי לזה.